שמי בת שבע, למי שלא מכיר. אני מגיעה מתחום הפסיכותרפיה. ההתמקצעות שלי היא בטיפול רגשי עמוק. אני כמובן משלבת כל מיני כלים בטיפול לפי הצורך, בהתאם לצרכים, לפעמים גם לרצונות. אני משלבת סאונד דילינג, אני עובדת המון עם העבודה, עם הילדה הפנימית. ועם פוקוסינג. ההתמקצעות שלי היא בעיקר, אני עושה עוד כל מיני, בטיפול רגשי עמוק, אני עושה עוד כל מיני דברים כמו קידודים, כן, אוקיי. אני יכולה עוד לומר עוד הרבה דברים, אבל נראה לי שזה מספיק לעת עתה. הנושא שלנו היום, קראתי לו, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, והוא עוסק בתחום שהוא מאוד מרכזי בחיים שלנו. אנחנו עסוקים בו, בין אם הוא מצוי או לא מצוי, בין אם אנחנו חשים בו בחוסר, או אם אנחנו חשים בו בנוח או בטוח או בעודף, אוקיי? והתחום הזה הוא תחום השפע. הוא מעסיק אותנו, כי השפע מאפשר לנו לחיות בנוח, להרגיש בטוח, להתקדם, להתפתח. וכשאנחנו תקועים, אז משהו שם לא זורם, ומעיב באופן אוטומטי, זה משפיע על המצב רוח שלנו. אני החלטתי ללכת לפסוק הזה, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, מכיוון שהוא מצוי במקורות שלנו. אני פוגשת אותו בברכת המזון. אתם יודעים, יש הדת היהודית, אז מברכים על כל דבר ומברכים אחרי, אז זה נמצא בברכת המזון, אבל אני יודעת גם להגיד שהוא מצוי בכל מיני קטעים בתפילה. כנראה שהוא מצוי בעוד כל מיני, למשל באשרי יושבי ביתך, מי שמכיר, אז הוא נמצא שם באיזשהו מקום, כמובן בהקשר לא תלוש, ובטח יש עוד מקומות שהוא מוזכר ואני פשוט לא יודעת. ואני רוצה רגע אחד להתעכב עליו, כדי שכשאנחנו פוגשים אותו בין באמירה או בין בשמיעה, שהוא לא יהיה כל כך אוטומטי. אוקיי? אז כשאנחנו מתייחסים, אני מקווה שזה מוקלט, רק תגידו לי שזה מוקלט, שנייה אחת. אוקיי, אני רק רגע אבדוק שיש בו הקלטה. לדעתי שמנו הקלטה. כן. אוקיי. טוב. אני אסמוך על זה. אוקיי. אז בעצם פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. אז כשאנחנו מדברים על לפתוח את היד, אז רגע אחד אני מזמינה אתכם להתבונן עם היד שלכם, כאילו כשאתם מתייחסים לחיים שלכם, לזרימה שלכם בחיים, למציאות שבה אתם חיים, וכשאתם נמצאים בתוכה, האם היד שלכם היא פתוחה או שהיא סגורה? כי זה אומר הרבה, כי אם היא סגורה, אז יש שם מקום של אחיזה. יש שם מקום של שליטה, יש שם מקום אולי של דאגת יתר. והמקום הזה של יד סגורה הוא מקום שעלול לסגור את צינור השפע לחיים שלכם. אם היד פתוחה, זה אומר שיש שם אמונה, שיש שם מקום שסומך שהכל פה זורם ויגיע, ולא משנה באיזו דרך, אבל הוא יגיע אליי, אוקיי? זה המקום שלה לאפשר לשפע להגיע, מה שנקרא לפתוח דלת לשפע, אוקיי? אז רגע אחד רק להתבונן
במילה הזאת פותח את ידיך, ורגע לקחת אותה אליכם ולבדוק אם היד שלכם פתוחה או סגורה, אוקיי? ואני הייתי גם מתעכבת על עוד מילה בתוך הפסוק הזה, בתוך המשפט הזה, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. למילה רצון, אני כן רוצה להתעכב על המילה רצון, כי הרצון הוא בעצם מניע את החיים שלנו, הוא מניע אותנו. אז רגע אחד לשים לב שכשאתם, יש לכם רצונות, אם הרצון הוא ברור. כשהרצון, לרוב, כשהרצון, אני לא רוצה להגיד תמיד, אבל לרוב, ברוב המקרים, כשהרצון ברור, השפע והברכה מגיעים באופן אוטומטי, באופן טבעי. אוקיי? כשהרצון לא ברור או לא מוגדר, נוצרת שם תקיעות. אוקיי? אז רגע אחד גם לשים לב לרצונות שלכם. האם אתם מגדירים אותם? האם הם ברורים לכם? כי אם הם ברורים לכם, הם גם ברורים לבריאה. אז הבריאה תקשיב ותזרים את השפע לפי איך שהגדרתם את הבקשה, לפי איך שהגדרתם את הרצון. אם הרצון לא ברור, זה כמו GPS, אנחנו מכניסים לשם את הכתובת, אנחנו מכניסים רחוב, אנחנו מכניסים מספר בית, ואנחנו מכניסים שם של מקום, ואז הוא יודע לקחת אותנו לשם. אותו דבר גם פה. כשיש רצון מוגדר, ואנחנו שולחים אותו בבחינת שלח לחמך על פני המים, אז הבריאה יודעת בבירור מה לעשות, או אילו משאבים לשלוח, על מנת לפתוח את הדלת, את השער לשפע. אז מה שחשוב פה, לשים לב לרצון. איך אתם מבטאים את הרצונות שלכם, אוקיי? אני רק אאשר פה, אוקיי? יופי. אז לאלה שנכנסו עכשיו, קצת התעכבנו על הפסוק, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. בתוך הפסוק, הבנו שהפסוק הזה הוא במקורות שלנו, והוא בא לסמל את השפע שזורם בחיים שלנו, ולפעמים אנחנו לא רואים, ולפעמים כן. והתעכבנו על המילה פותח, ולשים לב, והתבוננו אם היד שלנו פתוחה או סגורה. אם היא פתוחה, אז יש אמונה שהכל יזרום, אז סומכים שהכל יגיע אלינו, ואם היא סגורה, אז יש שם אחיזה, יש שם שליטה שעלולה לתקוע את צינורות השפע. התעכבנו גם על המילה רצון, להגדיר טוב את הרצון. אנחנו כשאנחנו רוצים שפע, או כשאנחנו תקועים במשהו, ואנחנו רוצים לפתוח שפע, עלינו האחריות לבטא באופן ברור מה אנחנו רוצים. לבטא את הרצון באופן ברור, זה מזרז את השפע להגיע. אם הרצון לא ברור, השפע נתקע. עכשיו אני הייתי כן פותחת במילה שפע. כשאתם שומעים את המילה שפע, מה זה אומר לכם? איך זה פוגש אתכם? מה זה אומר עבורכם שפע? מה זה שפע בכלל? אז אם יש מישהו שרוצה לשתף, אני אשמח מאוד להקשיב וגם לראות אם אני יכולה להוסיף משהו, או מישהו אחר יוסיף משהו, אוקיי? ואני גם אפתח כמובן את המיקרופון, רק פשוט שפע שמעתי של מדינה כסף, ראשי שפע של תיבות. אהבה, שפע של בריאות. עוד פעם, שפע זה?
שפע של כסף, אהבה, בריאות. יפה, זאת אומרת זה לא רק כסף, כי יש לנו נטייה באמת לחשוב ביום יום, באוטומט שלנו, שפע זה מיד, הקשר לשפע זה כסף, יש לי כסף אז יש לי שפע, ואתה פה מוסיף מאוד מאוד יפה, שזה יכול להיות גם שפע בבריאות, אוקיי? בריאות, והוספת עוד משהו? כסף, בריאות ואהבה. ואהבה, אז יש שפע באהבה, ושפע בבריאות, שפע בכסף, ויש עוד שפע, זה יכול להיות גם יש, שפע בהשכלה, אוקיי? אוקיי? זה יכול זה להיות יכול שפע להיות כן, אורית. שפע בחברים זה יכול להיות, אבל בשבילי שפע זה כשאני קמה בבוקר ליום חדש, ואני יכולה לזמן ביום הזה הכל. וואו, אז זה גם שפע מבחינתי. וואו, איזה יופי. זאת אומרת, את כבר לוקחת את האחריות על השפע שלך ביום הזה, או בכלל, בכל הימים. זאת אומרת, מבחינתך את יוצרת את השפע, את מזמינה אותו, כי אנחנו בשלב מסוים, היה גם השפע משהו קיים, הרי השפע קיים בסך הכל. אנחנו נכון, רק צריכים להסכים לפתוח לו את הדלת, כמו שאת אומרת. נכון, נכון, לגמרי, לגמרי. אז את פה, את מקדימה אותנו, כי אני רוצה עוד להתעכב על כל מיני דברים, כדי שנזהה גם בחלקת הקטנה שלנו, איפה יש שפע, ואיפה תקוע השפע, כדי שנוכל לעבוד עם זה. אז אורית, ממש נהדר מה שאת אומרת, את אומרת, השפע פה קיים, רק להסכים לפתוח לו את הדלת, להסכים לראות אותו, להסכים להכניס אותו הביתה. וכדי להכניס אותו הביתה אנחנו צריכים רגע אחד לשחרר, רגע אחד לפתוח משהו שאולי הוא סוגר. ופה כל התהליך, לזהות את הדבר שסוגר ולאפשר לו להיפתח, ואנחנו נעשה איזשהו תרגיל שקצת אתם תרגישו את זה, תחושו את זה, אוקיי? אז יופי, אז אנחנו כבר שמים לב ששפע יכול להתבטא בכל מיני תחומים. לא רק בכסף, אלא זה יכול להיות, כמו שאת אומרת, בחברים, זה יכול להיות בכלל אופק חדש כל בוקר מחדש, שתהיה שם בחירה של להזמין את השפע שלו אותו יום שאת זקוקה לו, כמו שאורית כרגע אמרה, מאוד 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 יפה. וזה יכול להיות שפע של אהבה, באהבה, שפע של חיים, לחיות, החיוניות הזאת, היא לשד עצמותינו, היא האדם שלנו, הוא מה שמניע אותנו, או מניח אותנו בחיים האלה במקום טוב. אז שפע בחיים, או שפע, יש כאלה, אתם יודעים, חלק מאיתנו חיים באי שקט, וסביבנו יש אנשים שהם דווקא בשקט, ואנחנו אומרים, וואו, איזה כיף לך שאתה נמצא, שאתה כל כך שקט לך בפנים, אז יש גם שפע בשקט, או שפע בברכה, או בחמלה. אוקיי? או בסבלנות. שוב, הדברים שאנחנו פוגשים אותם ביום יום, שאנחנו יכולים לזהות אותם, כשילד מבקש משהו ואנחנו עסוקים במשהו ואין לנו סבלנות, ואנחנו פוגשים את זה. אז יש אנשים שיש להם שפע בסבלנות, ולא משנה איפה, באיזה מצב הם נמצאים, יש שם סבלנות, לא, הם רגע אחד מפנים את עצמם ונמצאים שם בסבלנות. השפע יכול להתבטא בכל מיני צורות. עכשיו, כמו שאמרתם, אני רציתי לשאול מה זה שפע עבורכם, אבל חלק מכם כבר אמרו, ואני רוצה שרגע אחד תשאלו את עצמכם אם קיים שפע בחיים שלכם, ואם כן, באיזה תחום הוא קיים. האם הוא קיים בזוגיות שלכם, האם הוא קיים במשפחתיות, במשפחה, האם הוא קיים בקריירה, האם הוא קיים בחברותה, בחברים, בתחביבים, בהשכלה. שימו לב איפה השפע קיים, תנסו לזהות אותו, וכשזיהיתם אותו, תדרגו אותו מ-1 עד 10. אנחנו עושים את התרגיל הקטן הזה, כי הוא יוביל אותנו אחר כך. אוקיי, שפע זה הלך רוח. מיכל, את יכולה רגע להרחיב למה את מתכוונת כשאת אומרת שפע הוא הלך רוח? נכון, לא חייב שיהיה הרבה רכוש
על מנת כדי שיהיה שפע, אוקיי? איזה יופי, יהודית. אני רואה ביצירתיות שבי, בנתינה שבי. נכון, נכון, יופי. ואם את מזהה שהשפע קיים ביצירתיות שבך, אז באיזה דרגה הוא קיים, יהודית? באיזה דרגה הוא קיים? הוא קיים בדרגה 7, בדרגה 8, שואף שנייה, אני רוצה לפתוח לך. הנה. כן. אוי, סליחה. תפתחי את, כי אני רואה שיש אוקיי. ערב טוב. ערב בדרגה מאוד גבוהה, בקטע מאוד, אפילו 9 פלוס. אוקיי, את מפני מדברת על שהראש, יצירתיות, כן? יצירתיות שהיא סוג של נתינה לעצמי ונתינה לסביבה, אז זה גם קשור בנתינה. בעלי תמיד אומר, אם יש בך משהו, יש פתגם אצל האתיופים, שדבר שלא יוצא החוצה, הוא כמו אור בקד. אור בקד הוא חשוך, הוא לא יוצא החוצה, זה באתיופית. כן. ואם יש לך משהו, אם בורחת במשהו, כמו שאת בורחת ואת נותנת לנו, אז כן. אז אם אני כותבת שירה, אז... כן, את כבר מדברת על הצעד הבא, על ההשפעה. להשפיע את השפע שבורח בו. בדיוק זה. אוקיי. בדיוק זה זה, יופי. נכון. רק אני רוצה שנייה להיות איתך בעניין של הנתינה, רק שימי לב לגבולות הנתינה, אוקיי? נכון. כי נתינה, כן. זה נהדר להיות שם בשפע, כי נתינה היא בכלל, היא מקום שמביא שפע, אוקיי? כשאנחנו נותנים, אנחנו גם משפיעים וגם זה משפיע עלינו. מקבלים. אבל זה נושא לזום אחר. נכון. רק שימי לב לגבולות שם, שזה לא מרוקן אותך. שהנתינה, שהאור שבורחת בו ואת מחלקת אני בהחלט היום, אני בלמידה, תקשיבי, אני בלמידה, כי בטח את מכירה את זה כסבתא לנכדים, ולתת לילדים, שזה בלי גבולות, זה מחליש, זה מאוד נכון, ואני בפירוש היום נכון לשים לב לגבולות ובטעם הנכון, באיזון הנכון, באיזון שהוא מותאם לך. כאילו, אפשר שם להגיד לא, ושם את משפיעה עלייך לטובה ולא החוצה, אוקיי? למצוא את האיזון הזה, את הגבולות האלה, ששומרים עלייך, על הברכה הזאת, שהיא לא תשחק, שלא תגיעי למצב שלא תרצי לתת, אוקיי? לכן היה לי חשוב פה רגע אחד לשים את זה בפרופורציות, אוקיי? אז אם כבר קיים, אנחנו יודעים שקיים שפע בחיים שלנו בתחום מסוים, ואנחנו יודעים לדרג אותו, זאת אומרת, יש לנו כבר את היכולת לאפשר לו להיכנס, אוקיי? יש לנו את היכולת לאפשר לו להיכנס, ועכשיו אנחנו נפנה רגע אחד לעניין הזה של מה עלול לחסום לנו את צינורות השפע, מה עלול שם לחסום לנו. אם יש לכם איזה שהם רעיונות שעלולים, אולי אני קצת אומר, להתייחס אולי לאיזה שהם אמונות מגבילות, שהן חוסמות את צינור השפע בתחום מסוים, או בכלל חוסמות את צינורות השפע. חוסר ביטחון, את אומרת. אוקיי, את רוצה טיפה להרחיב, יהודית, לגבי חוסר ביטחון? או חוסר... זה בקטע של שיפוטיות. זה בקטע של שיפוטיות, שאתה לא מרוצה עד הסוף ממה שאתה עושה, אז אתה אומר, אני לא יכול להפיץ את זה, זה לא מספיק טוב, אני לא מספיק טובה. זה דבר שהוא מאוד מאוד חוסם. השוואתיות. לא להשוות עם אף אחד. זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך. כן. הצמצום הזה, מה הוא עושה בעצם? כי ברגע שאת עושה השוואה, או
או את שופטת, אוקיי? רגע אחד נלך עם זה עוד צעד אחד קדימה. שיש שיפוטיות, אז כשהשיפוטיות קיימת, מה היא עושה למעשה? היא מגבילה את היא ה... לא, היא נכון, היא מגבילה, מצמצמת והיא לא מאפשרת, לא היא לא, מאפשרת נכון. לשפע להיות ולהיות מבוטא. בזרימה, להיות בזרימה, זה ממש נכון, נכון. השיפוטיות חוסמת, יופי, נהדר. והיה שם עוד משהו שאמרת שהוא מאוד מאוד חשוב, חוסר אמונה. זו עוד... חוסר ביטחון, אבל זה קשור, זה הא תליא. אני חסר ביטחון מפני שאני לא מאמין ביכולות שלי, או אני חושב שהשני עושה יותר טוב ממני, אז שהוא דברים כאלה. עכשיו, גם כמבוגרים זה קורה יותר ויותר אצל ילדים, כן? שהתפקיד שלנו כמבוגרים זה תמיד לעודד, ולדעת להעריך, כן, זה עבודה, אין ספק, את אין שמה ספק. לב כשאת מדברת על שפע, את מדברת על השפעה החוצה. את שמה לב לזה? נכון. על הנתינה, כן, על כי אני ההשפעה. יוצאת מתוך הנחה שהשפע קיים. כן. השפע קיים, קיים אצל כולם, מבחינתך הוא גם מי זורם, שחושב שאין לו. כן. אז אין מבחינתך הוא מצב שאין שפע. בעולם הזה יש לנו שפע בהמון. אני אמרתי, דינה, יש איזו בחורה אחת בהמון קבוצות, היא כותבת תודות, כל יום היא כותבת נכון, תודות, אולי את נכון, דינה מכירה אותה, לוי. דינה לוי, נכון. נכון, אז היא כותבת, שפע שמיים פתוחים עבורי. כן, נכון, נכון. כל אז הזמן, בתודה, אז את רוצה הגשם להגיד יורד. משהו על התודה, כי התודה היא במקום שלא חוסם, נכון? נכון, ההודיה היא מקום שמאפשר. ואני אגיד, נכון, ויותר ממאפשר, מתוך שלא לשמה בא לשמה. גם אם אתה אומר תודה על דברים קטנים, נגיד שאתה אומר, תודה על הרגליים שמוליכות אותי, תודה על זה שקמתי בבוקר, תודה זה לא מובן מאליו כלום, כן. כלום, אבל זה המון, כל דבר קטן, אנחנו נפתח את זה, יהודית, את המקום הזה של ההודיה. עוד מעט אנחנו נפתח את זה בחלק הזה שנתמקד מה מאפשר ופותח את צינורות השפע. אז אנחנו פותח כן את הלב, נכון, נתמקד לגמרי בהודיה. פותח. כן. אז והכל כמו שאת אומרת, ניתן ללימוד, זה בדיוק כן, זה. כן, ברור. זה דברים שאפשר לרכוש את המיומנות הזאת, לרכוש את היכולת הזאת, להיות במקום הזה, כמו שאמרת, מתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. זה להרגיל את עצמנו להיות במקום של הודיה, ותכף אנחנו נתעכב, כי יש שם משהו הרבה יותר עמוק ממה שאנחנו כרגע מדברות, ונשים עליו קצת את האצבע. אוקיי? כדי שזה יהיה טיפה יותר אסוף וברור מאיפה זה את הנביאה שלו. אוקיי? אני כן אקריא לכם בעניין של מה חוסם את צינורות השפע, אני אקריא לכם אמונות מגבילות ותגידו לי איפה זה פוגע, שימו לב, אתם לא חייבים להגיד, אבל, ואם אתם רוצים לשתף זה מצוין, כי גם אחרים פוגשים את זה אצלם אולי, או זה נוגע בהם, או זה מעשיר אותם, או הם לא ידעו ופתאום הם כן יודעים שכן, אוקיי? אז רק שימו לב מה תופס אתכם, או מה נוגע בכם, או איפה זה פוגש אתכם, אוקיי? אז יש אמונה מגבילה, שיש כאלה שמסתובבים עם איזושהי מחשבה שאין מספיק לכולם, אוקיי? אין מספיק לכולם, ואז זה יוצר אצלם איזשהו צמצום מהמילה, מספיק מהמילה אין מספיק, זה יוצר איזשהו צמצום שחוסם את צינורות השפע. או שיש את העניין הזה של אני לא ראויה, או לא מגיע לי, או אני לא ראוי, לא מגיע לי, והמקום הזה של החוסר ערך עצמי, הוא מקום שחוסם לקבל, חוסם את השפע להגיע, כי אם לא מגיע לי, אז לא מגיע לי, אז יש פה איזושהי קביעה שלא מגיע לי, ואז שום דבר לא רוצה לזרום למקום הזה, אוקיי? יש אמונה שאני, היום אני כבר פחות מאמינה בה, כי עשיתי סביב זה עבודה. אצלנו בבית, היכן שאני גדלתי,
אבא שלי תמיד אמר, את צריכה לעבוד קשה כדי להרוויח, כדי שתוכלי להתפתח, כדי להתקדם בחיים. הייתה לו מין אמונה כולנו כזאת. גדלנו ככה, כולנו גדלנו ככה. אז זה היה, אבל זה כאילו צריך להתאמץ כדי שהשפע יגיע. צריך אפילו לפעמים לסבול על מנת שהשפע יגיע. זאת אמונה שגויה, זאת אמונה מגבילה, אוקיי? אבל היא קיימת. היא קיימת, היא נמצאת. אני יודעת שאני באיזשהו מקום ספגתי אותה אצלי בבית. או יש אמונה נוספת שאם יהיה לאחר, אז לי יהיה, אז אם יהיה לי, אז לאחרים יהיה פחות. יש המון, אני נתקלת בכאלה, שפוחדים אפילו לדבר על השפע שלהם, שמא זה יפגוש אנשים שיש להם פחות, וזה ישים אותם במקום לא נוח. המקום הזה שאם יהיה לי ויהיה לאחרים פחות, זה גם מקום, יש לו נגזרת של הקושי לפרגן לעצמך, שכדאי גם על זה להתבונן. יש עוד אמונה של להסתפק במועט, כאילו זה יושב, רוצים להושיב את זה או לשים את זה על מקום של צניעות או ענווה, אוקיי? אבל יש פה קטע, כי להצטמצם במועט זה אוטומטית סוגר שערים, אוקיי? אפשר לחיות בטוב ועדיין לשמור על צניעות, או עדיין להיות בענווה, זה לא חייב לסתור אחד את השני, אבל יש אמונה כזאת שכן הרבה, לא הרבה, אבל יש אנשים שמסתובבים איתה. או יש גם את המקום הזה של הדחיינות, של לא, זה לא הזמן, אוקיי? השפע רוצה להגיע ואנחנו כאילו בכוח עוצרים אותו ואומרים לא עכשיו, כשאני אהיה בשלה מספיק, או בעתיד, כשאני אגיע למקום הזה. כאילו אנחנו במו ידינו או במו חשיבתנו, אנחנו כאילו סוגרות את השפע. הוא רוצה להופיע ואנחנו חוסמות כי כאילו יש תחושה שאנחנו הוא לא מתאים להווה שלי היום, להווה שמתקיים היום, אוקיי? בעצם ברובד העמוק של כל האמונות האלה יושבת אמונה, ולכן היה לי מאוד חשוב כן להתעכב על המילה הזאת אמונה, שהעולם הוא מקום לא בטוח, ושצריך תמיד להאחז ותמיד לצמצם, אוקיי? ואם אנחנו נחליף את האמונה הזאת, אוקיי? רגע אחד נבטח בעולם הזה, נבטח שהכל מתקיים כאן עבורנו ולכבודנו, כמו שאורית אמרה, הכל קיים פה, ועוד כמוכן אמרו, הכל פה קיים בשפע, נאמין בזה באמת, אז באמת האמונה הזאת של האמונה במה שקיים ונמצא עבורנו, יתחיל לזרום ויביא למקום של אהבה, של ראויים לקבל, של תנועה חדשה, של פתיחה של צינורות שהיו תקועים. אז שימו לב למה התחברתם. סליחה. אוקיי, אם יש אמונה מסוימת שפגשה אתכם, אז אני אשמח לשמוע. אם לא, אנחנו נתקדם. אני כן רוצה לחזור לאמונה הזאת שגדלנו עליה. אני העברתי אפילו אותה לילדים שלי, אני לא יכולה להגיד שלא, רק היום אני מגיעה לתובנות שכסף לא גדל על העצים, צריך לעבוד בשביל זה. חברים, זה לא ככה, אבא עובד, כאילו, תחסכו, תשמרו, זה לא הולך בקלות, אבא עובד קשה. כן. אני לא יכולה להגיד לך שאני, גם אם היום אני יותר בפתיחות מחשבתית ובאמונה, אבל הילדים שלי הצעירים, יש לי ילד עם קשיים כלכליים אדירים, וקשה לי להעביר לו את המסר, קשה לי מאוד להעביר לו את המסר, תקשיב, תאמינו, ואני אומרת, בעזרת השם יהיה לכם, אתם תצאו מהחובות,
אבל אין לו כלום, אין לו דירה, אין לו כלום, הוא יהודית, בחובות נוראיות, איזו אז איך חלופה? אני יכולה כן. לחזק? איך אני... אז זה, תשמעי, אני רוצה רגע אחד לעבוד איתך קצת, אפשר? כן, בשמחה, בשמחה, אני... עם האמונה הזאת של כסף לא גדל על עצים, אוקיי? כן. איזו חלופה היית מביאה לשם? במקום האמונה הזאת, איזו אמונה אחרת את רוצה וואו. להכניס לחיים שלך? או אפילו נלך למשהו שאת התחברת אליו. אמרת, גדלתי על זה בבית שצריך להתאמץ וצריך לעבוד קשה כדי להרוויח, אוקיי? זו את שאמרת כן, שגדלנו על כן, זה כן, בבית? אז כן. מה פה תביאי? אז איזו חלופה? כי זו אמונה שהתקיימה בבית וספגנו אותה. ספגנו אותה, אימצנו אבל אותה. היא לא רק התקיימה, תקשיבי, אני לפחות גדלתי בבית מאוד עני. האישו הזה של הכסף היה אחד הדברים הקשים. אבל את תקשיבי, מבינה שזה זה אני לא אחד יודעת תומך כמה זה בשני. אמונה. תקשיבי, בחוגים שלנו, הדתיים, לחתן את הבנות, אם אין את הנדוניה הנכונה לתת, דינה של הבת הוא לא טוב. אז כן. אז אני, זה לא כזה פשוט, אפילו היום שאני יותר באמונה, וברוך השם אני כבר נמצאת במצב אחר בחיים שלי, להגיד לך שבקלות אני מעבירה את זה, כן. אני מודה, מה יעזור לך? שאת אבל אומרת לי איזה משפט להחליף, אני לא יודעת. כן, את לא יודעת. בסדר, זה מקום להיות בו, שאת לא יודעת. את יודעת, אנחנו לא יודעים הכל, וזה בסדר, אבל לשהות במקום והילדים הזה שאת... שלי עובדים קשה, הם עובדים קשה. כן, הכלה עובדת, החתן עובד, אבל כן. הם כנראה עושים גם שטויות בדרך, ואני לא יודעת אם זה שטויות. את מבזבזים, לא... מאמינה, את יהודית, את מאמינה, יש פה עוד בנות שנמצאות, אז אנחנו ננסה רגע אחד להיכנס למקום של סגירה. את מאמינה היום לגבייך שפע, אוקיי? או עבודה, או כסף שאת מרוויחה, את יכולה להתייחס אליו בצורה אחרת אולי? כי את מדברת שהילדים עובדים מאוד כי קשה. אבל בגלל שאני כשהכסף פנסיונרית, פותח, את יודעת את האפשרויות. אז כאילו, אז אני גם חוזרת על המשפטים האלה. כל החיים עבדתי, שנינו אנשי חינוך, אנחנו פנסיונרים, ועכשיו ברוך השם, יש לי הכל, יש לי הכל. כאילו, אז היום אני בשפע ובהודיה גדולה. אני אוקיי. היום בהודיה גדולה. אבל אבל אני שומעת כי ממך בין השורות. אני לא עובדת, אני לא רודפת אחרי הכסף. אני לא עובדת בשביל הכסף. את מבינה מה אני אומרת? הוא נכנס לי. אוקיי. אבל למה הוא נכנס לי היום? ככה בקלות. כי מה עשיתי לפני כן? אז מה מה עשיתי עשית? בצעירותי? עבדתי, אוקיי, אבל עבדתי. את רוצה חלופה, דרך אחרת, שהשפע הזה יגיע לא במאמץ, לא בעבודה קשה, כי אני כן שומעת בין השורות שהייתה שם עבודה, ושהביאה אותך למקום שאת נמצאת, אוקיי? אז נכון, נכון. בואי רגע אחד נלך לשורש, וננסה לבדוק מה שם בשורש אפשר רגע אחד להניע בצורה אחרת, על מנת שהשפע יהיה שם גם לא במאמץ, אוקיי? זאת עבודה, כן, אנחנו לא נעשה אותה פה, אבל אני נכון. כן מכוונת ללכת למקום הזה, כדי שם לעשות, לא אוהבת את המילה תיקון, שם לעשות את הריפוי על מנת שתתרחש תנועה חדשה, אוקיי? אנחנו תכף גם נדבר קצת מה פותח, אולי שם תתחברי למשהו. אולי בנתינה, אולי בקטע הזה אז תכף אנחנו נדבר באפשור גם על הנתינה, ונראה איך אנחנו מושכים דווקא כשאת נמצאת, כי אני הבנתי שאת נמצאת כן בנתינה, ולא משנה כן, כרגע איזה נתינה באיזה תחום, אבל איך להפוך את הנתינה באמת שהיא תחזיר אלייך את השפע, אוקיי? אז אני אוקיי. כן אגלוש לחלק הבא, שהוא עוסק במה פותח את צינורות השפע, או
אם אתם יכולים דווקא אתם להביא מתוך הניסיון חיים שלכם, מה פתח לכם את צינורות השפע? איפה צינורות השפע נפתחו עבורכם? באיזה תחום? או מה אפשר את זה? אוקיי? אם לא, אז אני אביא ואתם תראו איפה אתם מתחברים. אוקיי? כאילו, מה מאפשר לשפע להיכנס? מה יכול לאפשר? אחד הדברים שכבר דיברנו, יהודית דיברה על דינה לוי שמביאה שם בכל מיני קבוצות את המקום של ההודיה. אז רגע אחד נתייחס לזה. מה זה הודיה? בעצם מה זאת הודיה? הודיה זה הכרת תודה על מה שיש. על זה שקמתי בבוקר והרגליים מוליכות אותי. אני דווקא רוצה להשתמש בדוגמאות שאתם נתתם, אוקיי? זו הודיה. כשיש הודיה והכרה בטוב שיש, אנחנו מתחת לזה יושב איזשהו רובד מאוד מאוד עמוק ומשמעותי. כי אם אנחנו נמצאים במקום של הודיה, זה אומר שיש משהו גדול מאיתנו שמתנהל פה, שיש איזשהו כוח עצום שמתנהל ואנחנו מסכימות, או אנחנו מסכימים לזרום איתו, אנחנו מסכימים לראות אותו, אנחנו מסכימים להודות לו, אנחנו מסכימים לתת לו להשפיע על החיים שלנו לטובה. ההכרת תודה, ההודיה, היא תדר מאוד גבוה שמושך שפע. אוקיי? וגם, כי גם אם אנחנו נסתכל על זה מעוד זווית, כשאנחנו מודים על משהו, אנחנו ממגנטים ממנו עוד לחיים שלנו. לכן ההודיה היא באמת, מקום שמאפשר לצינורות השפע להיפתח, אוקיי? אני יכול להגיד משהו? בטח, ברור. בהקשר למה שאמרת, לחפש לראות איך אנחנו פתחנו מחסומים, אז פתאום הבנתי שהרבה יותר קל הרבה יותר קל להיות בתודעת שפע כשיש לנו שפע, ובעצם הדבר הקשה יותר הוא למצוא את הדרך להיות בתודעת שפע כשאין שפע. כמו שיהודית אמרה, אם יש קושי כלכלי, איך אנחנו יכולים להיות באמת בתודעת שפע של כלכלה? אז חשבתי על עצמי, ונראה לי שמה שאפשר לעשות, לא יודע, אם רגע אחד אני חושב על איפה אין לי שפע בחיים ומה אני עושה עם זה, אז קודם כל, לא יודע, זה קצת מרגיש חסום, כן? כן. אז מה אתה פתאום אומר כזה, בעצם? הגבול בין להיות החומר לרוח, בתודעת פתאום שפע? לא... מה? כאילו פתאום זה הרבה יותר קשה להיות בתודעת שפע. כן. הדבר היחידי שנשאר כשאתה לי לעשות במחסור, אתה אומר. שאין שפע. כשאין אני שפע. מרגיש מאוד תקוע, והדבר היחידי שיש לי לעשות זה פשוט להאמין. נכון, שיהיה יותר האמונה. טוב. כן, זה אנחנו הדבר, תכף אולי נדבר יש על עוד זה. דברים, אני לא יודע. עוד משהו? לא שמעתי. לא, זהו. אוקיי. אז קודם כל אני רוצה להגיד שזה הבן שלי. לא אמרתי שזה הכל, כן. כן, אני גאה בך. על מי שאתה, על מה שאתה מביא לחיים האלה. אז כן, אז אתה צודק. אם אני שמעתי טוב והבנתי, אתה בעצם חיזקת את מה שיהודית אמרה, שבעצם כשנמצאים לא בתודעת שפע, בתודעת חוסר, מה שנקרא, הרבה יותר קשה משם להגיע לתודעה של שפע, כי מצויים, אוקיי? כשבאמת חסר. כשבאמת חסר. למשל, אוקיי, ושם מה לא יודע, שיש לנו, אתה אומר, זה אמונה, להאמין. ואנחנו נגיע לזה, כי זה הרובד העמוק יותר של הכל. בעצם, הכל נמצא שם, במקום הזה, בבסיס הזה של האמונה. אוקיי? מה עוד יכול לפתוח את צינורות השפע? זה להרגיש ראויה. אם מה שתקע אותי זה לא מגיע לי, או אני לא ראויה, אז דווקא ההפך של זה, להיות ראויה, להרגיש כמו מלכה, שהכל מגיע לי,
והעולם נברא לכבודי, והכל פה נמצא בעבורי, עובד לטובתי, זה מקום שמושך שפע. זה מקום שפותח את צינורות השפע. הייתי רוצה גם לדבר על ההסכמה לקבל. אנחנו מכירים את עצמנו בכל מיני סיטואציות שרוצים לתת לנו, יש לנו מקום שלא רוצה לקבל. המקום הזה שלא רוצה לקבל הוא מקום שהוא סוגר את השפע. אז אני כן, אני רוצה לדבר על המקום המאפשר בעניין הזה, זה להגיד כן. גם אם זה לא פשוט, להגיד כן לכל דבר שמגיע, במיוחד לטוב שמגיע. לא לדחות את זה או לצמצם את זה או מיד להעביר את זה הלאה. אז זה המקום של ההסכמה לקבל. החיבור לשמחה, כמו שאמרנו, להיות בתדר של הודיה, זה פותח צינורות של שפע. אותו דבר, חיבור לשמחה, הוא מקום שמזרים את השפע. השמחה היא תדר מאוד גבוה. כשנמצאים בתדר של שמחה, כל העולם נפתח, הכל זורם. אין שום דבר שנתקע. אז להשתדל להיות בשמחה. מה יכול לעזור לנו להיות בשמחה? לצאת לטבע ולהתפעם. להתפעם מפרח יפה, להתבשם מאוויר טוב, וואו. ליהנות משם, מה? סליחה שאני קוטעת אותך, כי את נוגעת בול היום, אני מזמינה מי שגר במרכז, תלכו ליער ראש העין, זה בדיוק מה שבת שבע אומרת עכשיו. הכל מתחיל לפרוח, הרקפות, הכלניות, יש כלניות לבנות, ואני צילמתי שם תמונות מרהיבות של הדבורים ששותות צוף מהכלניות. תקשיבו, חבל על הזמן. הלב שלי התרחב, אני עשיתי גם סרטון על זה. זהו, נגעת ככה, בול בפוני, שמש כזאת כמו היום. תראי איך את מדברת את זה, וכזאת סיפיות. זה היה וואו, את לא מבינה, וואו, באמת, באמת, הכל ירוק, משהו, תלכו, כל מי שגר במרכז, אל תפססו, קרוב לבית, קלב מה שנקרא. איזה יופי, איזה יופי, זה ההתטעמות, כן, שהיא מביאה לשמחה, וגם שומעים את השמחה בשיח הזה שלך, זה מדהים. ממש, אני נזכרת בתמונות, וכן, אני נכנסת לשם, אדיר, פשוט חלום. אז זו גם אחת הדרכים, אם נמצאים בבית ואין לנו את הטבע קרוב, להיכנס לתמונה ולהסתכל עליה, וליהנות ממנה, אוקיי? או ליהנות מחיוך של ילד, או ליהנות ממילה טובה, או ממשהו טוב שרואים, להיות שם במקום של מלאות, של שמחה, או אפילו לזהות או לעשות רשימה מה משמח אותי. משמח אותי מוזיקה, אז כן, אם רוצים לפתוח את צינורות השפע, לשים מוזיקה, כי זה משמח אותי, וזה מכניס אותי למקום של שמחה, זה יפתח לי את השפע, אוקיי? אני כן רוצה גם לדבר על נתינה, נתינה ממקום מלא, נתינה שהיא לא מרוקנת, נתינה שהיא דווקא זורמת, היא מאוד מחברת לשפע. עכשיו, למה אני אומרת נתינה? כי ברגע שאנחנו נותנים, והבריאה זוכרת לנו את המקום הזה של הנתינה, מקבלים שבעתיים במקום אחר שנחוץ לנו, אוקיי? ואני אגלה פה עוד סוד, שאולי חלקכם יודעים אותו כבר, אם חסר לי, אם יש לי אם אני בתודעת חוסר בתחום מסוים, למשל בבריאות, אוקיי? אני חולה, או יש לי כאב מאוד ממושך, או אני במחלה מסוימת שהיא לא מרפה. אז אחד הדברים שיכולים להשפיע עליי
שפע, או על כל אחד, של בריאות, היא ללכת להיות בנתינה בדיוק במקום הזה. מה זה אומר להיות בנתינה בדיוק במקום הזה? זה ללכת לעזור למישהו שהוא חולה. וברגע שעוזרים למישהו שהוא חולה, השפע הבריאותי, אנחנו פותחים לו את הדלת והוא נכנס לבית שלנו. הוא משפיע את הבריאות שלו עלינו. אנחנו משנים באופן אוטומטי את התודעה, את תודעת החוסר לתודעה של שפע. כמובן, בתחומים מסוימים, כרגע נתתי דוגמה של בריאות, זה יכול להיות, אם נלך למקום של בדידות, אוקיי? אני בתודעת חוסר במקום הזה, כי אני בבדידות, אוקיי? אז מה יכול לפתוח לי את צינור השפע במקום הזה? הוא ללכת ולהתארח או להיות בקרבה עם מישהו שהוא בודד, לתת לו שעה מזמנך, מזמנך. ברגע שנותנים, אתה נותן את עצמך במקום הזה, למישהו שהוא נמצא בבדידות, הבדידות שלך מוצאת את השפע שלה, את המקום של החיות, של הביחד, של הזוגיות, אם יש שם צורך, אם הבדידות קשורה לזוגיות. אוקיי? אז יש פה סוד, שהוא סוד של בריאה, שצריך להבין אותו על מנת למשוך את השפע. אוקיי? אז כל זה, המקום הזה של הנתינה, לא רק נתינה החוצה מביאה שפע, אלא ממש לברור איפה חסר לי, ולתת בדיוק במקום הזה בחוץ, על מנת למשוך אליי את השפע שחסר לי. וכמובן מעל הכל, אם אנחנו מדברים על דברים שמאפשרים פתיחה של צינורות שפע, זה אמונה. כמו שיניר אמר, דיבר על זה, זה יושב מתחת לכל הדברים. כשיש אמונה במשהו, זה אוטומטית מקיים. אם אורית דיברה על לברוא מציאות כל בוקר, לברוא את השפע שלה בכל יום מחדש, זה בדיוק המקום הזה של האמונה. לדעת שאני יכולה לברוא את המציאות שאני רוצה. לדעת שאני יודע לברוא את האושר, שנייה אחת, הנה, אוקיי. אוקיי. פשוט התבקשתי פה. אוקיי, לדעת בעצם לברוא את השפע שאני רוצה למשוך לחיים שלי. כדי לעשות את זה, דרושה אמונה שיש לי את הכוח הזה, או אני אדייק שיש כוח שם בחוץ, מחוצה לי, שיתמוך בי כשאני אגדיר בדיוק את הרצון שלי, הוא יתמוך וישלח את כל המשאבים שיאפשרו לי לברוא או למשוך את השפע הזה. אז השורש של כל האפשור הזה, לפתוח את הצינורות של השפע, זה בדיוק המקום הזה של לא להיאבק על השפע, אלא להיפתח אליו. ממש כמו שפרח נפתח לשמש. אז אם יש פה משהו שהתחברתם אליו, מתוך מה שמאפשר לפתוח את צינורות השפע, דייני, אני שמתי פה את הברכה. אם אתם רוצים לדבר על זה, אז מצוין, אני אשמח לשמוע. בגדול, שפע זאת תודעה. המעבר מתודעת חוסר לתודעה של יש, או לתודעה של שפע, זה באמת להיות שם באמונה. כשנמצאים שם באמונה שהכל נמצא כאן עבורי, הכל, השפע קיים, אז כבר מזהים את ההזדמנויות הרבה יותר בקלות. מזהים כל מיני סימנים קטנים, מזהים ניסים יומיומיים, מזהים את מה שקיים בנו, איך המחשבה שלנו באופן אוטומטית, כשהיא יושבת במקום של שפע, היא יוצרת מציאות של זרימה.
ולא מציאות של סגירות. אני רוצה לעשות איתכם מאוד אה, תרגיל קטן, אבל לפני כן בואו ככה תשתפו אותי אם משהו נגע בכם, מכל מה שאמרנו, במה שמאפשר לפתוח את צינורות השפע. רוזי, אני רואה אותך, אני רוצה כל רגע להגיד שלום כזה, ואני מוצאת את עצמי ממשיכה לדבר, ואני שמחה לראות אותך פה. איזה יופי. שנייה אחת, אני אפתח. גם אני. אוקיי, אז אני שמחה שאת פה. יופי. אז אוקיי, אז אם אין שיתופים, אנחנו נלך לתרגיל. אני צריכה שתשבו ככה בנוח. אני יכולה לשתף במשהו. אז יאללה, אני אשמח. כן, אני עברתי לגור בדירה חדשה, ופתאום היה לי קטע של, גם נסגרה לי העבודה של קודם, גם כאילו המקורות נסגרו מסביב, ואמרתי לאן רוצים להדריך אותי, אני זה. וברגע שלמשל כל דבר שהיה לי, הייתי קונה משהו מהמכולת, סתם חלב או משהו, אמרתי, איזה שפע יש לי, אני מאושרת, פותחת החלון וזה, וככה ממש מתמלאת בזה, זה לא משנה שאם זה דבר קטן או גדול. ואני פתאום מגלה שכל פעם אני נכנסת עם יותר דברים הביתה. וואו. לא שקניתי, שלא יודעת, שנתנו לי, או שפתאום הגיע משהו, שכנה דווקא והביאה, כאילו כזה. וואו. אמרת, וואו, תודה לבורא על ניסים קטנים וגדולים כמובן. כן, אבל זה באמת להיות בתודעת שפע. זה, כן, כן, זה לראות מעבר גם, אני חושבת כן. שזה מעבר, זה לראות את זה הבקבוק חלב ולראות מעבר לו. עולם, בטח, כן, נכון. את המשביע הזה לכל חי רצון, את הדבר היפה הזה, את הדבר הגדול הזה שיש לי עכשיו, זה כאילו להעצים אותו, והעצמה הזאת היא זו שממגנטת באופן אוטומטי, זה ההכרת תודה נכנס לפה, זה ההודיה, הכל, כאילו, וההתפעמות והשמחה, כל זה, זה את כל הדברים קיבצת, הגדת לתוך הדוגמה הזאת שזה מהמם וזה עובד. את פשוט זה באה עובד, זה עובד. ומאשרת, זה עובד. וואו, בגלל מהמם. בגלל זה אמרתי את זה, כי זה באמת עובד. וואו, מהמם, מהמם. אז אוקיי, אנחנו נלך לעשות תרגיל קטן, בשביל זה אני צריכה שתשבו בנוח, ותחשבו רגע אחד, אה, אפילו מבעוד מועד תחשבו איזה צינור אתם רוצים לפתוח עכשיו בחיים שלכם. זה יכול להיות בתחום הרגשי, בתחום הזוגי, בתחום הבריאותי, אולי פרנסה, שמחה, שקט פנימי, אמונה, אוקיי? רגע אחד לחשוב איזה צינור הייתם רוצים לפתוח בחיים שלכם, ואנחנו ניכנס לתרגיל הזה, אוקיי? אז לא, אני לא אעשה הקלטה נפרדת. אוקיי. אז בואו, תעצמו עיניים, תשבו בנוח, תעצמו עיניים. בואו ננשום. אנחנו לא מתערבים בנשימה, פשוט עדים לנשימה שלנו. ויכול להיות שהנשימה שלנו כרגע רדודה, לא לשפוט אותה, אמרנו ששיפוטיות היא מעכבת ומצמצמת שפע, אז בואו רק נשים לב לנשימה שלנו, נהיה עדים לה. ועכשיו אנחנו קצת ננשום ונמקם את הנשימה ללב. אפילו אפשר להניח את היד על הלב ולנשום.
אם מישהי חשה את פעימות הלב, אז זה מצוין, ואם לא, אז הן נמצאות שם, לא לדאוג. להמשיך לנשום אל הלב בעיניים עצומות, באמת להרפות את הגוף, לאפשר לגוף לנוח, לאפשר למחשבות לנוע, להניח להן, להמשיך לנשום אל הלב ולבקש ממנו שייפתח. להמשיך לנשום אל הלב ולבקש ממנו שידריך אתכן בתרגיל הזה. מי שלא הניחה יד על הלב, אז פשוט להניח, מי שלא הניח יד על הלב, להניח את היד על הלב ולשאול בלב. איפה בחיי אני מרגישה שהזרימה תקועה. ולאפשר ללב לענות. זה יכול להיות באמונה שלי, זה יכול להיות בגוף הרגשי או בשפע הרגשי שלי. זה יכול להיות במקום הזוגי, בקשר הזוגי או החברתי, או בתקשורת, או בבריאות, או בפרנסה, כל מה שעולה. שימו לב מה עולה. כשאתם שואלים את הלב, איפה בחיי אני מרגישה שהזרימה תקועה. ובואו נשאל את הלב, נבקש ממנו לזהות את החסימה, מה שם חוסם. האם זה חוסר אמון? האם זה פחד? אולי זו תחושה של אני לא ראוי, אני לא ראויה. אולי זה צורך בשליטה או צורך באחיזה. אולי זו עייפות. רק לזהות. אולי זו הימנעות או פחד מכישלון. אולי זו דחיינות, רק לזהות בלי לשפוט. אחרי שזיהינו, בואו ננשום עמוק ונאפשר לגוף שלנו להירגע. נרפא עם כל נשימה את השרירים, את התאים, את העצמות. וכשאנחנו נמצאים במצב של רפיון, במצב של קבלה, במצב של זרימה, דמיינו, תחשבו, תדעו שיש צינור אור מעליכם. מחובר לשפע אינסופי. והאור הזה מתחיל לזרום לאט לאט, דרך הראש, לבטן, לידיים, לאגן, לרגליים. האור ממלא את כל הגוף, מכף רגל ועד ראש, מהקודקוד עד כפות הרגליים. בכל נשימה החסימה מתרככת. בכל נשיפה
משחררים. בכל שאיפה מסכימים לקבל. האור ממשיך לזרום. משחרר את התקיעות. משחרר את החסימה. ויחד איתו פותח כל אחד ואחת מכם לקבל. ואתם אומרים בלב, ואפשר גם בקול, ריבונו של עולם, פתח את ידיך ותשביע כאן ברכה. אפשר להוסיף, אני ראוי, אני ראויה לשפע הזה. אני כלי פתוח, פתוחה, לזרימה טובה ומבורכת. ואני מבקשת מכל אחד וכל אחת מכם, לבחור פעולה קטנה, שתבטא את הפתיחות לשפע. למשל, לבקש עזרה, או לומר תודה בקול, או להסכים לקבל מחמאה, או לפנות זמן לעצמך, לעצמך, או להרפות ממשהו שהוא מכביד. לומר, השפע זורם אליי בקלות, ואני מסכימה לקבל אותו בלב פתוח. אני זוכה להרגיש את היד הפתוחה בחיים שלי. אני זוכה לא רק לקבל, אלא להיות שבעה. אני זוכה לא רק לקבל, אלא להיות שבע. שנזכה להיות עם הרצון העמוק שלנו, לתת לו מקום, לתת לו קול, לבטא אותו בקול, לתת לו חיים, כדי שהברכה תנוח עליו. ועכשיו אני מבקשת שוב לנשום נשימה עמוקה, נשימה של הודיה, נשימה של הכרה בטוב. לנשום עוד נשימה של אנחנו ראויים לשפע שזורם דרכנו עכשיו. נשימה שבאה לבטא שהכלי שלנו פתוח ומוכן לקבל, שכל החסימות השתחררו. ועוד נשימה אחת עמוקה של אמונה בעצמי, בבריאה, שהכל לטובה. לאט לאט לחזור לכאן ועכשיו, עם כל המודעות, עם כל המודעויות שלכם. להחזיר את הגוף הפיזי לכאן ועכשיו. אם יש צורך להקשיב לנשימה, אז להקשיב לנשימה. אם יש צורך לזכור את האותיות של השם, אז להזכיר לעצמכם את האותיות של השם שלכם. לחזור לכאן ועכשיו. אם יש מישהו שרוצה לשתף במשהו שהוא עבר כרגע, אז בשמחה רבה.
ואם לא, גם זה בסדר. ומי שרוצה להמשיך רגע להיות בשקט הזה, אז הוא מוזמן גם להמשיך להיות בשקט הזה. אני אחכה דקה, שתיים, ואם אין שיתופים, אני אסגור, אוקיי? אני יכולה לשתף? כן, ברור, בטח. גיליתי, מה שביקשתי זה לפתוח את הזוגיות, וגיליתי פחד מנתינת יתר, שזה מה שחסם אותי, כן. ומשהו פעיל, כאילו משהו פיזי שאנחנו צריכים לעשות, או לכיוון הזה, זה לפתוח לעולם את רצוני. כאילו להגיד אפילו לאנשים שאוקיי, אני מעוניינת להכיר מה שלא עשיתי, כן, כאילו אוקיי, לפתוח את זה. אוקיי. כן. יופי, נהדר, נהדר, איזה יופי. מהמם. נורא בא לי להגיד לך מה, ללכת איתך טיפה עם הנתינת יתר, הפחד שחוסם שם, החסם, שלא מאפשר לזה לקרות, אבל בסדר, אוקיי, תתבונני בזה. כאילו, מה שם יכול לאפשר לך למנן את זה, לאזן את המקום הזה. איך לעשות את זה אחרת, שזה לא יפגע בקשר וגם לא יבוא על חשבונך. אוקיי, המקום הזה הוא כאן שווה התבוננות. אוקיי, יש עוד מישהו שרוצה לשתף? אוקיי, תודה יניה. באהבה, תודה. כן. אוקיי. יופי. אז אם אין, אני רוצה להודות לכם שהייתם כאן איתי, איזה כיף, איזה כיף היה לראות אתכם.